טוב, אז כל מי שעוסק בחינוך יודע שלא לחצנו על כפתור וניתן לנו להקה וניתן לנו מגמה. אז תודה רבה למורים שמלווים, לתומר, למורן, למורדכי, לתלמידים העיקריים. ועכשיו אני רוצה לאחל מזל טוב לאיש שאני מאוד מאוד אוהבת, ואיש הוא מאוד מאוד יקר, שחוגג יום הולדת מחר. קוראים לו אביגדור קריל. ואני חושבת אני חושבת שבדברים שלי עכשיו אני פה להרבה מאוד מנהלים. תמיד אני מרגישה בת יחידה של אביגדור, אבל אני יודעת שכל המנהלים מרגישים ככה. אז אביגדור, תודה רבה לך על כל מה שעשית בשבילנו, בית ספר דוב עוז ובכלל לכולם. תודה על ההבנה ועל העשייה. ואני מאחלת לך שנים ארוכות וטובות, ושתמשיך ללוות אותנו ולעמוד לצידנו ולהקשיב לנו לכל. אז תודה רבה, וגם כמובן על כל הרעיונות המדהימים. אז תודה רבה.